שאלה חמש, בבגרות שלוש יחידות במתמטיקה, שנת 2010 בקיץ. סטטיסטיקה והסתברות. לפניך רשימה של ציונים שהתקבלו בכיתה מסוימת. הנה הם. סדר את הציונים בטבלת שכיחויות. אוקיי. אז טבלת שכיחויות, אני כותב ציון ושכיחות. איזה ציונים יש לי פה? אני רואה שיש לי מ-5 עד 10 ללא 9. אני רושם את הציונים. אז יש לי את 5, 6, 7, 8, 9, אין, אבל אני רושם אותו, זה יהיה 0 ו-10. נעשה ככה. אוקיי, אז 5 כמה פעמים יש לי? אני פשוט סופר. 1, 2, 3. אוקיי, 3 פעמים 5. 6 כמה יש לי? אני רואה 4. 7 כמה יש לי? אני רואה 3 פעמים. 8 כמה יש לי? 4 פעמים. 9 אין לי בכלל. 10 יש לי פעם אחת. אני רוצה לבדוק את עצמי, בכלל זה רעיון תמיד טוב לבדוק בבחינות אם לא טעיתי. אני רוצה לדעת שספרתי את כולם, אני מחבר את כל הספירות שלי ורואה שיוצא לי בדיוק המספר שיש פה. אז בואו נראה, 3 ועוד 3 זה 6, ועוד 4 זה 10, ועוד 4 זה 14, ועוד 1 זה 15. בואו נראה שיש לי פה 15, אני אספור אותם בשלישיות. 3, 6, 9, 12, 15. בסדר, לא טעיתי. וזה בעצם א', זאת התשובה לא'. עכשיו ב'. חשב את ממוצע הציונים בכיתה, פרט את חישוביך. אוקיי, ממוצע זה פשוט לחבר את כל הציונים ולחלק במספר הציונים. כלומר, לחבר את כולם ולחלק ב-15. יש דרך קצת יותר אינטליגנטית ופשוטה לעשות את זה, בעזרת זה שאנחנו כבר ספרנו אותם ככה וקיבצנו אותם לפי ציונים. אז יש לי 5 פעמים 3, במקום לכתוב 3 פעמים 5, במקום לכתוב 5 ועוד 5 ועוד 5, אני פשוט כותב 5 כפול 3, ועוד 6 כפול 4, פשוט מסדר אותם אחרת. 7 כפול 3 ועוד 8 כפול 4 ועוד 9 כפול 0 אני לא צריך לחשום כי זה 0 ו-10 כפול 1 זה 10 ואת כל זה אני צריך לחלק ב-15 כמו שאמרנו. בואו נעשה את זה עם מחשבון. אז ככה 5 כפול 3 ועוד 6 כפול 4 ועוד 7 כפול 3 ועוד 8 כפול 4 ועוד 10, יש לי את כולם, בסדר. בואו נחלק אותם כבר ב-15, נשים סוגריים ונחלק את זה ב-15. יצא לי 6.8. אז אני כותב כאן ממוצע הציונים 6.8. והפירוט של החישוב שלי הוא ברור. ג' מצא את חציון הציונים ונמק. אז מה זה חציון? חציון זה איזשהו ציון פה שיש אותו מספר של ציונים שהם קטנים או שווים לו, ואותו מספר של ציונים שהם גדולים או שווים לו. אז ראשית כל יש לנו כאן 15 ציונים, אני רוצה לדעת כמה זה צריך להיות שגדולים וקטנים, אז אני לוקח את 15 הציונים, מחלק ל-2, זה 7.5. אז אני מבין שאני בעצם צריך, עם כל הציונים שלי, עם ככה כדורים כאלה, אני צריך איזשהו ציון, שיש, שהוא נגיד פה, שיש ככה מצד אחד 7 ציונים ש,
שהם קטנים או שווים לו, ושבעה ציונים שהם גדולים או שווים לו. אז זה המצב. והשאלה היא מי הוא. אז עוד פעם, טבלת השכיחויות עוזרת לי. אני יכול לראות, בוא נראה, יש שלושה כאלה שקיבלו 5, ועוד 4 כאלה שקיבלו 6. סך הכל 7 כאן. כלומר, אם אני רוצה שהשבעה האלה יהיו קטנים ממישהו, אז אני צריך לקחת מישהו מהשבע האלה. ואז יהיו עוד, כל השאר פחות הוא זה עוד 7. אז זה ברור לי שהציון המבוקש, או ציון החציון, בוא נכתוב את זה ככה, רגע, אני אמחוק את זה רגע. ציון החציון הוא 7, מכיוון שיש 7, זה במקרה שזה יצא גם 7 פה וגם 7 פה, שיש 7 ציונים קטנים או שווים לו. בסוגריים אני כותב לאלה שקיבלו 5 ו-6, ו-7 גדולים או שווים לו. גדולים או שווים לו. שאלה הם השבעים האחרים, בעצם זה עוד 2 שבעים. ה-8, 9 לא היה לנו, ו-10. זהו, זה התשובה.